מובא במדרש מעשה באדם שחרש את השדה בפרתו, ולפתע הפרה נשכבה על הרצפה ולא רצתה לקום. היכה באותו אדם והקים אותה, ואיך שהוא הקים אותה, אחרי דקה, שוב פעם, נשכבה על הרצפה והשמיע קולות מוזרים. כך זה היה שלוש פעמים. אומר המדרש, שלפתע שמע האדם בת קול ואומר, מה אתה רוצה מפרתך? נחרב עכשיו בית המקדש, ולכן היא מצטערת ונשכבה על הרצפה. שמע את זה אותו אדם, שנחרב בית המקדש, התיישב על הרצפה והתחיל לבכות, ובכה ובכה ובכה. אחרי שעה קלה, פתאום קמה פרתו בזריזות, בשמחה, והתחילה לחוש את השדה. התפלא מאוד האדם, על מה ולמה קמה הפרה בשמחה כזאת. תוך כדי כך שהוא מתפלא, שמע עוד בת קול, שהבת קול אמרה, עכשיו נולד משיח בן דוד. ולכן הפרה יודעת את זה והפרה שמחה. שמע, אותו אדם, אותו יהודי שמע שעכשיו נולד משיח בן דוד, והבת קול אמרה שבירושלים עכשיו נולד משיח בן דוד. מה עשה? לקח דברים, חפצים מיוחדים לתינוקות שנולדו, ועלה לירושלים מיד, והתחיל להסתובב ברחובות ירושלים ולצעוק, מי צריך את החפצים האלה לתינוק שנולד? יצא אליו אישה ענייה, ואמרה לו, אני צריכה, נולד לי תינוק ואין לי את הדברים האלה, אבל כמה זה עולה? כי אין לי כסף לשלם. אמר לה, אישה יקרה, אין צורך, בואי תראי לי את התינוק, אני רוצה לתת לו את זה. לקחה את אותו יהודי הביתה, הוא ראה את התינוק, שאל אותה, איך קראתם לו? היא אמרה לו, קראנו לו מנחם בן עדיאל. הבין אותו יהודי שהתינוק הזה, זה משיח בן דוד. נתן לה כמובן את כל החפצים שהיא הייתה צריכה בלי כסף, והיה פעם אחת בשנה בא לבקר אותו, בא לבקר את אותו תינוק. אחרי ארבע שנים שהוא בא לשם, אמרה לו אישה, הוא איננו, גנזו אותו. והוא עלה עכשיו למקום שאנחנו לא יודעים איפה הוא, והוא גנוז. ומה אנחנו מחכים? אנחנו מחכים שיתגלה לנו משיח בן דוד, ששמו מנחם בן עדיאל, ויגל אותנו ברחמים וחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.